טוב, יאללה חבר'ה, בוקר טוב. יאללה, מתחילים. הלו, מיכה! סילוניה, איפה פתחת אותה? אז בוא נחזור. לא, מה פתאום? זה פה 2 מטר, ברטל. לא חבל. זה יכול לעלות לך איזה, לא יודע כמה, לא חבל. Мотик, блядь!
מה קורה, גבר, גבר? מה נשמע מודק? מה נשמע מודק? אל תלחץ חזק. אל תלחץ חזק. קורונה, אסור. כן. Серёня, блядь. Ха-ха-ха-ха, бля. אין מים? בוא נמשיך, מיכה. פער ואין במים. תסתכל, בלעד! רק גזים אתה נותן! ילד פרוע, בלעד! זה הילד הפרוע בקבוצה, חבר'ה.
עומד יפה. שלום לבערה או לא? לא איזה ירוק עכשיו, זה התקופה של האזורים האלה יהיו בעוד כמה חודשים שום ירוק, שום כלום. בשלולית, לא שלולית, להיכנס אליה למהירות, והם יהיה שם בור, אתה אוכל אותה בגדול. זה הבעיה של הכניסה לשלולית במהירות גבוהה. לא להפריע לאנשים. עמודק? שמאלה? נו, איך ביטוק? סבבה? חיים וצמחייה בשמורה, אוכלים, מקרסמים, יורקים, ציפורים. וואלק, אתם לא רואים כמה חיות יש פה, הנה עכשיו היה שתיים גם. מה, שתיים? כן, הנה שם בין השיחים. איך מלא פה? מלא! לא יודע מה זה, הצבי, גדי, לא יודע, לא מבין בהם, אבל תקשיבו.
שי. וואו, דקה שלה, תראו איזה מקום חבר'ה, תראו איזה מקום, וואו, תגיד לי, זה לא, בחייתק, זה לא שוויץ אחי? אמיתי אחי, לא, בחייתק. אה, הלכתם כבר להצטלם. לא, לא, חכה דקה, בוא תראה. איזה יופי, טוב חברים, זה המקומות, זה ישראל. מדהים, מדהים.